חברים יקרים, הכל בזכות אבינו שבשמיים. חברים יקרים, לפני שאני מדבר, קצת אחורה, קצת אחורה. גם פה מימין, השוטרים מבקשים קצת אחורה. זה יותר חשוב מהכל. החיים שלנו ושל הילדים שלנו יותר חשובים מהכל. קצת אחורה, חברים. ועכשיו תרשו לי להגיד כמה מילים שהם לא הנחיה. פתאום קם עם. פתאום קם העם ואומר, הנני כאן. פתאום קם העם ואומר לשמאל, לא תנצחו אותי! לא מנצחים אותי כל כך מהר! פתאום קם העם, רוב העם היהודי, אנשים, נשים בטף, ואומר, לא תגנבו לי את הבחירות! לא אתן לכם להפוך אותי ללא רלוונטי! לכאלה שלמרות שזכו ברוב בקלפי, בחיים לא סופרים אותם! פתאום קם העם ואומר, יש לנו חלום! יש לנו חלום! שלא יהיו עוד מעמדות במדינת ישראל. יש לנו חלום שלא תהיה אליטה שחולשת על משאבי המדינה ועל המשרות הציבוריות ועושה במדינה כבשלה. ומצד שני, ציבור עצום שעובד עד כלות הנשמה לפרנסתו, אבל הילדים שלו לא יהיו אף פעם ב-8200. ואף פעם הם לא היו בקורס טייס. לא עוד! יש לנו חלום שהחברה בישראל תראה בחרדים נכס ולא נטל. יש לנו חלום שתלמידי הישיבות יהיו מחזיקי התורה. יש לנו חלום שחקלאים ומתנחלים יהיו החלוצים של הדור הזה. יש לנו חלום, חלום הזוי, שבישראל, שימו לב רבותיי, זה חלום הזוי, שבישראל תהיה דמוקרטיה אמיתית שבה הרוב קובע. שהממשלה מחליטה וההחלטות שלה מתבצעות, שהכנסת מחוקקת ובית המשפט העליון בחוצפתו מבטל את החוקים שלה, לא עוד! לפני 30 שנה ההגמוניה בישראל, כמו שאומר ידידנו אבישי בן חיים, ההגמוניה בשנת 92 ראתה שהיא לא יכולה לנצח אותנו בבחירות, אז היא שאבה את הכוח לבית המשפט העליון ולפקידות. ואנחנו היום 30 שנה אחרי יוצאים לדרך חדשה, דרך שבה אנחנו בסוף נחזיר לעם את הכוח, נחזיר לנו את הכוח. אנחנו נשבעים כאן היום, ו' באייר תשפ"ג, אנחנו נשבעים לנו, אנחנו נשבעים לילדים שלנו, אנחנו נשבעים למנהיגים שלנו, אנחנו יצאנו לדרך חדשה, ואנחנו לא נפסיק ללכת אותה עד שנגיע אל היעד להחזיר את החירות לעם ישראל. ועוד נקודה אחת לאחרונה. מוריי ורבותיי, יושב פה, לא רחוק מאיתנו, רבותיי, אני מבקש שתקשיבו, יושב פה, לא רחוק מאיתנו, במרחק של כמה עשרות מטרים, ראש ממשלתנו האהוב בנימין נתניהו. הוא לא יכול להיות
מטעמים של הבטחה. הוא לא יכול להיות איתנו כאן מטעמים של הבטחה, אבל אנחנו ביחד איתו מטעמים של אהבה ומטעמים של הערכה. ואנחנו היום, אדוני ראש הממשלה, 600 אלף איש פה בכיכר נותנים לך את הכוח לעשות רפורמה משפטית. העם אוהב אותך, לא ניתן שיפילו אותך, וביחד נביא רפורמה משפטית לעם ישראל.